היי, שלום לכן, שלום לכם. שמי רותי תמיר, אני שחקנית ופנטומימאית. אני בימאית תיאטרון. המופע פנטומימה פה, שעוד מעט תראו, נוצר כדי להפגיש את הקהל הצעיר עם האומנות היפהפייה והמיוחדת במינה של תיאטרון הפנטומימה. מה זאת פנטומימה? האם זה מין משהו שאסור לדבר בו? או אולי זה משחק ניחושים? או האם זאת שפת הסימנים של חרשים? פנטומימה זו הצגת תיאטרון מאוד מאוד מסוגננת. בשחקנית או השחקן מביעים את עצמם במקום עם מילים, הם מביעים את עצמם בעזרת כל הגוף והפנים. הם יכולים להראות רגשות ומחשבות, רצונות. זאת אומנות מאוד מסוגננת, גדולה, מדויקת ומאוד מאוד עשירה. במופע אני גם מופיעה וגם מזמינה את הילדים להופיע יחד איתי. אחד הקטעים במופע הוא בעצם על רגשות. אנחנו, הילדים ואני, אנחנו עוטים מסיכה ולובשים תלבושת, כמובן, הכל בפנטומימה, ובה אנחנו מביעים רגשות שונים. תמיד תמיד מעניין לראות באיזה רגש כל ילד יבחר. במופע פנטומימה, כמובן, מפני שזאת אומנות, אפשר לשלב גם מילים, וגם חפצים בתנועה, כמו בקטע שנקרא פאות. המופע פנטומימה פה הוא מופע של תיאטרון אחר. הוא עדין, מפתיע, מאוד מאוד פיוטי. זאת חגיגה של דמיון ומחשבה. הדמות שלי בהצגה... מיכאלה פיפישקוביק! ואני מחכות להגיע ולהופיע בפניכן ובפניכם בקרוב קרוב. ביי!